אנחנו הגענו לפסוק היי, אחרי שאומר לה הקדוש ברוך הוא לרבקה על ידי שם למה ההיריון קשה, מה זה התרוצצו הבנים בקרבה כמו שראינו, שני גויים בבטנך, שני לאומים עם האיך יפרדו וכולי, אומרת התורה פסוק כ"ה ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער ויקראו שמו עשיו. פסוק כ"ה ואחרי כן יצא אחיו וידו אוחזת בעקב עשיו ויקרא שמו יעקב ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. אומר אור החיים הקדוש פסוק כ"ו ויקרא שמו יעקב, פירוש הקודש ברוך הוא ולא אביו, ועד הנאמן אומרו ויצחק בן 60 שנה, ישר אחרי שכתוב ויקרא שמו יעקב ויצחק בן 60 שנה, אז זה מראה בחוש, ואם הוא הקורא, אם יצחק הוא הקורא אותו את השם שלו יעקב, היה לו לומר והוא בן 60 שנה שבו משתה יקרא ואבן. אז הוכח מהפסוק עצמו שמי שקרא לא כתוב, כן? יצא יעקב ויקרא שמו יעקב, קודש ברוך הוא קרא שמו יעקב ויצחק בן 60 שנה. וידלו הנערים ואי עשיו איש יודע ציד איש שדה ויעקב אשתם יושב אוהלים. ויהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו ורבקה אוהבת את יעקב. אז כאן יש תמיד את השאלה איך יכול להיות שעשיו אהב את... שיצחק אהב את עשיו, אבא שלו, אוהב אותו, אבל יש לו גם את יעקב, אוהב את הרשע יותר מכצדיק, מכורה. מה המשיכה שלו? אז אומר אור החיים הקדוש, רש"י אומר, כי ציד בפיו, רש"י, שהוא היה צד ומרמה את אביו בפיו, שלא היה מעשה את התבן, את המלח ואת התבן, וכסבור אביו שהוא מדקדק במצוות. לכאורה מזרש לי נשמע שהוא היה מדקדק בכל מיני מצוות, ואבא שלו ככה העמיד לו, שהוא פרומר, כן, שהוא מדקדק במצוות, שאכפת לו מאוד התורה, ככה בפשטות. זה קשה. כן, ישר אחרי זה כתוב, היא יודע, ציד איש שדה. אז כמשמעו, אדם בטל, רש"י אומר, וצודד, יש לו חיות ועופות. אתה יודע, תטייל ברחובות, תטייל בשדה. אז ישר אחרי זה, יצחק לא ידע את זה. הוא היה יושב כל היום באוהל, בא ושואל את אבא שלו, אפשר לחשוב, שבסדר. הצליח לרמות את יצחק. אבל יצחק ידע מי יש לו עסק. הוא יודע, הבן לא נמצא, איפה אתה, איפה השיעור? השיעור התחיל, יעקב נמצא, עשיו לא נמצא. יעקב נשאר אחרי הסדר א', עשיו באמצע הסדר כבר הולך. אז מה, קצת קשה. אומר אור החיים הקדוש, פסוק כ"ח, ויהב יצחק וגומר, הנה, לדבריהם ז"ל, שאמרו שהיה צד אביו בדברים, היה מעשרים המלח, לא חש לעשות כן אלא ליצחק, ולא לרבקה, ולא לצד המצווה היה חושש, לא לצד המצווה היה חושש, אלא לצד שהיה ירא מקלילתו לתקוות הברכות, או שאין כן רבקה. אז קודם כל הוא מדייק שהוא דווקא אהב את יצחק, אהב את עשיו. למה? כי הוא היה, לפי דעת החכמים, לפי מה שרש"י מביא, הוא היה צד אותו בפיו, למה לא אותה? הוא אומר, חיים, בגלל שהוא יש לו מה להרוויח. יש לו אינטרס שאבא לא יקלל אותו, שאבא יברך אותו, הוא יודע שהברכות מגיעות מאבא, האמא לא מעבירה את הברכות. אז עם אלה אין לי עניין לעשות לה רושם, אלא רק לאבא. ולזה תמצא שלא אמר, יקרבו ימי אבל אבי ואימי, אלא אבי. כן, בסוף שלקחו לו את הברכות, הוא רוצה להרוג את יעקב, הוא לא אמר יקרבו ימי אבל אבי ואימי. באמת האמא לא אכפת לו, רק האבא זה ה... ככה זה, כשיש אינטרס,
אז כבר רואים, אם אתה לא אוהב את כל הבריאות, אתה אוהב איזה בן אדם אחד באופן מיוחד, אתה עושה הראש של מישהו אחד, על שער אתה לא רואה אותו ממטר, אז סימן שיש לך פה אינטרס. וטעם רבקה שלא יגידה ליצחק, רשעו. נו, היא כן הכירה אותו, הוא הצליח לעבוד על האבא, בסדר, הוא הצליח לרמות אותו, אבל רבקה, אמא רואה מי זה הבן אדם. אפשר שהיה מרמה הוא שלא בפניה, לבעל דעת סיבת אהבתו אותו להסירה. יכול להיות שהוא עשה את זה לא בפניה. ולפי אונקלוס שתרגם, הרי מצידיה ואחי, שהוא היה אוכל מהציד שלו, זה גרם לו לאהוב אותו. צריך לדעת למה לא יועיל טעם זה גם לרבקה. ויצחק אחד. כן. למה יצחק אהב אותו? אומר אונקלוס, כי הרי מצידיה ואחי. מהצד שלו, מידידו, הוא היה לוקח, הוא היה מביא לו אוכל, מביא לו את הציד. יותר בפשטות, בצידו, כן? כי ציד בפיו. הציד של עשיו בפיו של יצחק. אז למה לא כתוב לפי זה, למה לא יועיל טעם זה גם לרבקה? אבל כך להרים, זה כי מן הסתם לא יפליג, עצמו יצחק מרבקה. יש שולחן, בואי, התפדל, יש אוכל טוב, הילד הביא. אולי כי רבקה חיובה על יצחק לאכילה בשר, כמו שכתוב, מעריק באבן העזר, שחייה במזונותיה, ואם בני משפחתה רגילים בגדולות, צריך להניגה, כן, כן, הדין שהאבא, הבעל, צריך להעניק את המזונות לאישה, וזה לפי מה שהיא רגילה. וידוע כי בתואל שר גדול להרם, לזה לא תחזיק טובה על הטרף בפייה. אז אצלה, זה לא עשה רושם, בגלל שהיא בכל מקרה צריכה לקבל את האוכל. וזה מה שיצחק נותן לה. ובכל מקרה היה נותן לה את זה, אז זה לא עושה רושם שמה, שזה בא מעשיו. היא לא מחזיקה טובה על זה, כי זה דבר שמגיע לה. זה מובן מאליו, ככה כתוב, הבעל צריך לפרנס את אשתו, כמו שהיא רגילה, אז יש לי כאן אוכל טוב, זה מה שהיה לי בבית, זה לא מצד משהו מיוחד פה קורה. זה עדין, זה הרגיל, אז זה לא עושה עליי איזה משהו. אבל עשיו, שהוא מביא לו, יצחק מביא לו, עשיו מביא ליצחק, אז כביכול, ליצחק זה עושה עליו את הראש, זה עושה עליו כביכול, זה בן טוב, יש אוכל טוב, מביא מצייד, הולך, משקיע, מכבד את האבא, אבל רבקה יושבת, יצחק אומר לה, בואי, יש אוכל טוב. היא לא יודעת איך זה בא, כי כבר. לא, זה מצחק, זה מגיע מצחק, זה לא מגיע מעשיו. ויזד יעקב, נקרא את הפסוק בפנים, כפו כפתת, ויזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה, והוא עייף. ויאמר עשיו פסוק למד אל יעקב, ועליתני לה מן האדום, האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. אומר אור חי. סוג אבטט ואיזד יעקב אולי כי לצד שראה שהועילה לגימתו של עשיו ליצחק לקח גם הוא דרך לבשל תבשילין לקרב לב אביו כעשיו. אולי, מה פתאום הוא עושה אחד בישולין? איך ללמוד? מה אתה מבשל? הוא ראה שיצחק אוהב את המאכלים של עשיו, שמח בזה, אז הוא אומר אני גם אשמח את האבא, אני גם אעשה לו תבשילין. אני לצוד לא יודע, אני אעשה צ'ונט, זה כאן כן, נזיד. מפה לומדים שגבר יכול לבשל. מכאן לומדים שגבר יכול לבשל. פעם ראשונה, אין הכי נאם. נכון. אז אומרת התורה, כן, הוא נזיד, בא עשיו, ראה, ליתן לי מה ביקש, ליתן לי מהאדום, האדום הזה אומר, כעייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. אומר האור החיים, פירוש, הוא עשיו קרא שמו אדום. זה לא שקראו לו אדום, כמו שרש"י אומר שקראו לו אדום בגלל שהדשים אדומות. אז קראו לו אדום כי הוא רצה את האדום, ככה אנחנו תמיד למדנו בגן. Okay. זה בסדר? זה גם נכון, זה גם פשט. אבל אור החיים מחדש, הוא אומר לו, על כן פירוש הוא עשיו קרא שמו אדום. והטעם, לא לצד שקרא שם האדום האדום שני פעמים, אלא לצד שהיה הולך למות, ובו החיה נפשו, קרא שמו אדום בשמו. ועשיו בדיק בשמק היה, כאומרו, אחי קרא שמו יעקב. אז מה אומר לנו כאן אור החיים הקדוש? שאדום נקראים אדום, לא כי עשיו אכל אדום, אדום, הוא ראה את האדום, הוא לא אמר תביא לי עדשים, אלא הוא ראה את האדום, ואמר תביא את האדום הזה, רוב הרעב, והוא היה עייף, הכוונה כאן שהוא הולך למות, תכף נראה גם אור החיים הקדוש, היה, אינני הולך למות, הוא אומר, היה רעב ועייף, וזה החיה אותו. האדום הזה, הנזיד הזה, החיה אותו בכי פשטותו. Okay. פשטו היה מאוד רעב. אז הוא קרא את שמו אדום. הוא, עשיו, מהיום קרא, אני המשפחה שלי תהיה אדום.
למה? על זה חרדה שזה יחיה אותי. לא בזה שאמרתי אדום אדום הזה, לא בגלל זה כמו שאנחנו למדנו עד היום. בגלל שאומר אדום אדום הזה, אז קוראים לו אדום. לא, לא, לא. בגלל שהאדום הזה החיה אותו, החיה אותו כפשוטו, אז הוא זכר לזה כביכול קרא את שמו אדום. ככה, ככה אור החיים מסביר. למה אם זה שהוא יצא אדמוני? זה לא קשור לדין שלו? לא. לא פה. אז כן קרא שמו אדום, כאן. האדמוני שם דרך מדברים על זה שהוא יצא כולו אדרת שיער, זה נקרא עשיו על שם שהוא עשוי, אחרי השם אומר. הוא כבר כביכול ילד גדול מוכן, עשוי גמור. מה זה קשור לאדום? לא, זה לא קשור לאדום, זה מה שאני אומר, שם זה לא קשור, שם מדברים שהוא יצא כולו אדמוני כאדרת שיער, אז על הנקודה הזאת מדברים שקוראים לו עשיו בגלל האדרת שיער, בגלל העשוי, הוא כביכול גמור. אבל כאן זה השם שהוא קרא לעצמו, זה בגלל שזה החיה אותו. ועשיו בדיק בשמה היה כאומרו, האחי קרא שמו יעקב. בדיק בשמה הכוונה, כתוב בגמרא, שיש חלק מהאמוראים, מאיר, היה, אם אני לא טועה, היה בודק בשמות. לפי השמות, הוא היה יודע אם זה יצא רשע, או לא יצא רשע. ראינו את זה גם אצל קורח, שהשם שלו קורח, היא קרחה בישראל. יש את האפשרות בשם לבדוק מה יצא לפי השם. אז רואים שסב היה יודע את החוכמה הזאת, והיה בודק בשמות, היה מחשיב את השמות, בודק בהם, כמו שרואים בהמשך, שהוא אמר, הכי, הכי קרה, שמו יעקב, הוא עקבני זה פעמיים. רואים שהיעקב כעקבני, יש סיבה, ככה הוא אמר, יסב עצמו. אז אורך היום אומר, שהוא קרא לעצמו אדום, כי זה חיה אותו האדום, כי יש קשר בין השם, זה לא סתם שמות כמו שהם קוראים, לא יודע מה, יש שמות היום. שנהיה בריאים. אז זה החידוש, אז לפי אור החיים הקדוש, עשיו הוא החליט שיקראו אדום לאדום, בגלל שהוא חי מזה, השיב את הנפש. ממשיכה התורה, ויאמר יעקב מכרה חיום את בכורתך לי. או, פה יש הרבה מה לדבר, אור החיים לפחות אומר הרבה דברים, אז בואו נתחיל. ויאמר יעקב מכרה כיום את בכורתי לגומר, צריך לדעת למה אומרו כיום, שאין לה משמעות, מה זה? תכתוב ככה, ויום היעקב מכרה את בכורתך לי, מה זה כיום? אז רש"י אומר, כיום, כתרגומו, כיום דילהם, כיום שהוא ברור, כך מכור לי מכירה ברורה. כמו שהיום רואים, הכל ברור, אני רוצה משהו ברור, לא מתחת לשולחן, מפועל לשתיקים, לאותיות קטנות, משהו ברור, שיהיה ברור, זה רש"י. אומר אור חיים, ונראה, למה כתוב כיום? נראה כלהיות בכורה זו שקונה ממנו. יש בו פרטים שאינם במציאות, אלא במות אביו, והם דברים שלא באו לעולם. אני רוצה כאן את הבכורה. בכורה, מתי היא יוצאת לפועל? בירושה. ירושה מקבל פי שתיים. זה דבר שכרגע לא בא לעולם. אין את זה. יכול להיות שלעשיו יהיה עכשיו פתאום עוד מיליונים. אז זה לא קיים עכשיו. כשאתה מוכר לי היום, אנחנו בני 60, אנחנו, האבא שלנו חי ברוך השם, עוד 20 שנה, יכול להיות שיהיה לו עוד, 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 עוד הרבה נכסים. זה דבר שנקרא שלא בא לעולם. בזמן המכירה זה לא היה קיים. בסדר? נגיד, עשיו עכשיו יש לו 1,000 צאן ובקר, עוד 20 שנה יהיה לו 2,000, ה-1,000 הנותרים, כרגע בזמן המכירה הם לא קיימים. זה נקרא דבר שלא בא לעולם. כל מה שיהיה לו מכאן והלאה, זה לא בא לעולם, פיזית. לא נכלל לזה. אז זה קודם כל פרט אחד, עד לאט. ולפי תורתנו ממשיך אור החיים הקדוש ואומר, שלפי תורתנו הקדושה, אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. אז הדין הוא, לפי התורה, שאין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. אני לא יכול להקנות לך משהו שאני אעשה, שיהיה לי בגיל 100, בגיל 50, בגיל עוד שנה. לא יכול, לא יכול. לזה נתחכם לומר כיום, כדי שתתקיים המכירה. זה קודם כל הכותרת, תכף הוא יתחיל להסביר. אבל כיום הכוונה זה להגיד לי שהמכירה הזאת תתקיים גם על דבר שלא בא לעולם. תכף נראה. והוא על פי מה שאמרו מסכת בדם במציע דף תציין, ופסקו הפוסקים, הצייד העני שאין לו מה שיוכל, שאמר מה שיעלה במצודתי היום, מכור לך ממקרו קיים, ואתה משום גדר חייו. וכתבו הגאונים שאין הטעם תלוי באומרו כיום, אלא הוא הדין כל יום מחייר,
ממקרו קיים, ניתן כדי חייו. ולא אמרו היום, אלא לשלול מה שהיה לי במצוותו למד יום, או שנה, או יותר מכדי מחיית יום אחד. אבל מחיית יום אחד, בכל מציאות שיהיה קיים. לאט לאט. כל אחד זה שלו בכל יום? איך? כל אחד מקבל את המנה שלו בכל יום? יש כל אחד כדי חייו. אם הבן אדם, מה כתוב פה? כתוב פה בגמרא, שבן אדם שאומר שאני מוכר לך את מה שיעלה לי במצודה, ברשת, בדגים, כן? או בעופות שיצודו לי במצודה, מה שעולה היום, אז מכור לך. למה? כי כרגע אין לי מה לאכול, אז אני סומך, יש לי סמיכות דעת גדולה, שמה שיצא אני מוכן למכור, למה? כי עכשיו אני צריך את הכסף. תביא את הכסף, אני צריך להביא לחם הביתה, איך אומר שולי רנט. להביא קצת כסף הביתה, הבאנו כסף הביתה, אתם מכירים את זה? אחים, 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 מתגלגלים בדרכים. אז בחיצור, הבאנו כסף הביתה, אני צריך עכשיו להחיות אותם, אז אני מוכן למכור, יש לי סמיכות דעת, שכל מה שיעלה שווה לי, אפילו אם יעלה לי, עכשיו יהיה לי ברכה גדולה, אני מוכן למכור את זה עכשיו, וזה תופס. כדי חייב זה תופס. וכתוב הפוסקים, שזה לא דווקא היום מה שיעלה לי היום במצודה. אלא גם אם אני אומר לך מה שיעלה לי עוד חודש במצודה, מה שיעלה ברשת, לא היום, אלא מה שיעלה ברשת באלף בניסן, גם כן זה תופס. למה? כדי חייב. אז למה כתוב היום? זה לא דווקא מה שכתוב היום. כתוב היום בשביל להגיד לנו שזה ליום אחד. מה שיעלה, הכוונה כדי יום אחד, כי זה מה שבן אדם מוכן לתת את כל נפשו בעד להחיות את נפשו. אז למרות שעוד פעם אנחנו אומרים, שדבר שלא בא לעולם לא קיים, אין מחיר של דבר שלא בא לעולם, אני אגיד לך, אני מוכר לך את העגלים שיצאו מהפרות שלי השנה הזאת. לא, אין דבר כזה, לא תופס, תעשה מחירה עם כסף, שטרות, מה שאתה רוצה, לא עוזר. אלא מה? אלא אם אנחנו נגיד שאני עני, ואין לי אפילו כדי חיי כרגע, ואז אני אומר לך, תנמכור לך את מה שיעלה ביום מסוים, מהעגלים שלי, מה שיתלד ביום זה וזה, מה שיגדל באותו יום ייוולד כביכול, את זה אתה מקבל. זה תופס. רק אם הוא עני? רק אם הוא עני. מה העניין? העניין הוא שהוא מוכן, סמיכות דעת יש לו, אנחנו מאמינים, יש לו, שמה הוא אומר, אני מה שאני מוכר לך את מה שיהיה לי. אתה אחרי זה פתאום זכית בלוטו, הרי זה לא היה בדעתך שאתה זכה בלוטו. אז איך מחרת דבר שלא היה בדעתך? צריך דעת קונה ודעת מקנה. כאן אין דעת, סמיכות דעת, שאני מוכן למכור לך דברים שלא באו לעולם. גם לא לי וגם לא לך. כי אתה קונה, אתה רוצה משהו שבא לעולם. אז כשאין סמיכות דעת, אז זה לא תופס, המחר לא תופס. אז גם כאן. אבל אם בן אדם בא ואומר, מה שיעלה לי היום במצודה, אני מוכן, כי אני עכשיו חייב לאכול, אני מוכן את הכסף הזה. גם אם יעלה לי יותר ממה שאני חושב שתמיד עולה לי, כי אני עכשיו צריך כדי חיי. זה הסברה. זה הכל כדי שהוא באמת יעמוד בהבטחה שלו. הוא אומר איזה משהו שהוא ממש, הוא... כי יש לו סמיכות דעת, כן, יש לו סמיכות דעת שהוא באמת מוכן, הוא באמת מבין, הוא... בשביל מה? בשביל לאכול כדי חייו, אז הוא מוכן למכור את מה שזה, אבל רק יום אחד, רק יום אחד. גם כדי חייו, אני לא אומר, אני מוכן למכור לך שנה שלמה מה שיצא לי מהעסק. גם אם הוא אני? זה לא, גם אם הוא אני. זה לא. זה לא, רק יום אחד. אבל לא חייב להיות היום, אלא יום אחד מסוים ספציפי. עכשיו יש איזה עניין שכאילו בגלל שלכל אדם יש בכל יום מספקים לו את המזונות שלו, אז כאילו אתה יכול להתחייב ליום אחד, זה בטוח. עכשיו יש איזה עניין. כל אחד מספקים לו... בכל יום אתה יודע שיהיה לך, יגיע לך הפרנסה שלך והמזונות שלך יגיע היום. מחר אתה לא יודע. אתה כאילו מוצא, אני מוכן להתחייב על היום. מחר אתה גם, לפי מה שאתה אומר, גם מחר אנחנו יודעים, כל יום. אתה לא יכול להתחיל, אתה אומר היום, אתה אומר על היום. אז לא יודע, זה לא נראה לי שזה הסיבה, כי אם זה ככה, אז עוד פעם, זה יכול להיות גם אחר. זה יכול להיות רק על היום. זה יכול להיות רק על היום, שומע. אתה לא יודע מה יהיה מחר, איפה יהיה. אז לפי זה, והוא אומרו, מחרק היום, פירוש כדין יום, שהרי עייף היה, ומשום כדי חייו, ומקורו ממכר. הגם שהוא דבר שלא בא לעולם. וזולת מציאות זה אין דין שיכול לזכות במכר הבכורה, והצדיק עשיו דברי יעקב, ואומרו, הנה, הוא הולך למות?
ואין לך תקנת משום גדי חייו גדולה מזו. כמו אני. אז מה שכתוב כאן היום, זה יותר מעל, כן, כמו אני, כן, אותו דבר. אז מה שכתוב היום, לא כמו שרש"י אומר, תמכור לי דבר ברור. לפי אור החיים, אין מציאות שזה יהיה קיים, המכר הזה, אם הוא לא היה אומר היום. כי לא היום הכוונה, תמכור לי היום. היום, באור יום, או היום ולא מחר. לא, תמכור לי דין כיום, את הדין שיש במכר של היום. הכוונה, מה זה? שבאדם מוכן למכור גם דבר שלא בא לעולם, כדי חייו, כשהוא צריך, כדי חייו, כשהוא עני. זאת אומרת, אם עשיו לא היה בא ככה רעב עומד למות, הוא לא היה אומר לו. גם הוא לא היה אומר לו את זה, וגם זה לא היה תופס. גם לא היה תופס. ויאמר עשיו, ממשיכה הגמרא, ויאמר עשיו, בוקר טוב, הנה אנוכי הולך למות, ולמה לי זה בכורה? אז הוא הצדיק, אין הכי נמי. אתה אומר, תמכר לי כיום, כדין היום, שזה דין שכדי חייו, דבר שלא בא לעולם. אומר לו עשיו, נכון, אתה צודק, אני באמת הולך למות, אז למה לי בכורה? ואני מוכן למכור אותה, אפילו שזה דבר, יש בדברים, יש בבכורה, דברים שלא באו לעולם. ויום יעקב, פסוק ל-ג', ויום יעקב, ישבעה לי כיום, וישבע לו, וימכור את בכורתו ליעקב. אז למה צריך פה שבועה? תעשו ישר את המכר. אומר אור חיים, ויאמר ישבעה לי, טעם שהוא צריך לשבועה, להיות שיש בבכורה פרטים שהם דברים שאין בהם ממש, כמו הכבוד והמעלה, שעליהם הקפיד יעקב לעבודת בית אלוקינו, שיהיו בבכורות. לפי תורתנו הקדושה, אין אדם מקנה לא במכר ולא במתנה שאין בו ממש, דבר שאין בו ממש כידוע. יש פה עוד בעיה, נכון? דבר שלא בא לעולם הוא סדר כבר, והדין של כיום, אבל עדיין, הדברים שהם מעלה, הדברים שאין בהם ממש, כבוד, או מעלה להיות ראשון וכולי, שיש לה בכור, את זה אי אפשר למכור. אי אפשר למכור לא במכר ולא במתנה, אין לזה, איזה דבר שלא, שאין לו ממש, אין בו ממש. מה אתה מוכר פה? מילים, אתה מוכר פה אוויר. זה לא תופס, אין מכירה כזאת. לזה נתחכם לזכות בדבר על ידי שבועה. וכן הוא הסכמת פוסקי התורה, כי השבועה חלה בין על דבר שיש בו ממש, בין הדבר שאין בו ממש, והוא אומרו, היא שבעה לי. אז כאן הוא מסדר, יעקב, הבינו, מה? שאני שבעה על כבוד. כן, שאני שבעה, אני שאתה נותן לי את כל מה שיגיע לך, מגיע לך מהכבוד שלך, ומעלה הרוחנית שיש לך, בתפקיד שלך וכולי, את זה אתה נשבע שאתה נותן לי את זה. אז שיתנו לי את זה, אני לא לוקח את שלך שום דבר, זה שלי. לא מעביר לו מיד ליד. הוא נשבע כביכול, הוא מוותר על זה. תשבעה לי שאתה מוותר על זה כביכול, ואני עכשיו יכול להשתמש בזה, זה לא יהיה נחשב, גזל, לא מדברים על דברים פיזיים עכשיו, זה דברים רוחניים. רוחניים האלה, אני, הרי זה מה שיעקב מקפיד, כי זה מה שתלוי בעבודת בית המקדש, הבכור היה עובד, לא היו כהנים, הבכורות היו עובדים. אז הדברים האלה, הוא בעיקר הקפיד, ולכן הוא גם נשבע לו, ביקש ממנו, ישבעה לי, והנה, שבועה זו לא תספיק לקניין דבר שלא בא לעולם. כי טעם שאין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, היא לצד, זה לא סמך דעתה, זה לוקח. לא סמוך, אין סמיכות דעת, הוא לא סומך על זה שאני אחר מקבל משהו, אולי לא יצא שום דבר. כמו שהסברנו קודם, דבר שלא בא לעולם, למה לא נקנה? כי אין סמיכות דעת שזה יגיע, מי אמר שזה יהיה? מי אמר שזה יהיה? אז עם אלה, זה ההסבר למה דבר שלא בא לעולם, הקניין לא תופס. וכן מוכח בבב המציע, אבל אם היה דעתו סומכת, היה נקנה. ושבועה לא תועיל בזה, ושבועה לא תועיל בזה, לעניין של הקניין. לכן הוא צריך לטעם כיום כמו שפירשתי. אז הוא חוזר על זה, את העניין של כיום, הדין של כיום, זה העניין של לתקן את הדבר שלא בא לעולם. שזה כיום, כדי חייו וכולי, זה תופס. רק בצורה כזאת. אבל על הדברים הרוחניים, קניין כזה לא תופס. אין שום קניין שתופס, רק שבועה. אז השבועה הזאת היא באה על המעלות שיש, הרוחניות שיש לבכור. הוא סגר את שתי הפינות האלה, איך הוא מכר לו את כל בכורתו, כל מה שכלול בבכורה, הוא מכר. אומר אור החיים, שוב בא לידי ספר הריב"ש, סימן שכ"ח, וזה לשונו, וכתבת, הוא מונה למישהו, שראית רבי יעקב בן הראש, שכתב בשם אביו,
דמקנה דבר שלא בעולם. אם נשבע, קנה. שראיית, לא שראית. עוד פעם, הוא אומר שראיית רבי יעקב בן הראש, ראית? כן? אין לו שתבוא. אין לו שתבוא, לא, זה לא רב, אבל זה... שראית, תמאס בסוף. ככה? אז בואו נקרא את זה ככה, נראה. שראית רבי יעקב בן הראש, זה בעל הטורים, כן? בעל הטורים. שכתב בשם אביו, דמקנה דבר שלא בא לעולם, משבע, קנה. וראייתו, מכירת בכורה, שמחר עשיו ליעקב, ליתי משבע ליד קל. אז הוא אומר, אני אמרתי כרגע, אור החיים, שזה לא תופס. שבועה לא תופס על דבר שלא בא לעולם. זה רק עניין של כיום, עניין עם הדין של כיום. אבל הוא אומר, שבועה, ראית, יודע, ראיתי, ראית. פיצו, הוא מביא בשם הטור, שהביא בשם אביו, שזה כן תופס, ששבועה על דבר שלא בא לעולם, זה כן תופס. כן, כתבת שראית, רבי יעקב בן הראש, שכתב בשם אביו, הוא אומר, הוא עונה לו תשובה כזה. אז הוא אומר, הוא אומר תשובה, הוא אומר תשובה, הוא עונה, הריבש, עונה, לא הראש ולא רבי יעקב בנו חתים יעלה, ואין לתלות בגברי רב רבי סברה כזו שאין לה על מה שתסמוך. גם הראייה שהביאו אין לה עיקר. זאת אומרת, הוא אומר, זה שאתה מביא לי את זה בשם הראש ובשם הארי, זה עדיין, הם לא חתומים על זה. אתה אומר לי בשמם, אני לא ראיתי פסק שלהם קודם, אבל הם לא חתומים על זה, כן? וגם, אז אל תתלה כזה סברה עקומה כביכול, שהשבועה תופסת לדבר שלו בעולם, בגברי רבר, ואל תתלה אותם. זה שאתה אומר לי שאתה שמעת בשם הראש, או בשם בעל הטורים, שזה כן תופס, אני לא מקבל את זה, א', אני לא ראיתי את זה, לא חתום על זה, ואז אל תכניס כאלה דעות כביכול, ראיות שאין להם על מה שתסמוך, על גברי רב וכאלה. גם הראיה שהביאו אין לה עיקר, לפי שהיה קודם הדיבור, מן לן מנן שלא היה דבר מקנה, אדם דבר מקנה, מקנה דבר שלא בא לעולם אז. קודם כל הראיה מיעקב הזה, אומר מיעקב שמחר את הבחורה, זה לא ראיה, כי תמיד זה היה לפני הדיבור. מה זה לפני הדיבור? לפני קבלת התורה, לפני קבלת התורה. וראינו שכמה וכמה פעמים היה אפשרות לאבות, למרות שהם שמרו את כל התורה כולה, שראו צורך שלא לשמוע את כל התורה כולה, אז כמו לאיסור שתי אחיות וכולי, שראינו, הם היו עושים את זה, כי זה היה מה שהם ראו שצריך לעשות. לא היה להם חיוב לקיים את התורה. הם קיימו אותה כזה שכלי, וזה הדבר הנכון, וזה רצון השם. אבל כשהם ראו שזה לא, שהם צריך להוציא משתי הבנות האלה את עם ישראל, שהוא ראה, אז אני עושה את שתיים, אפילו שאני אופי חול. לפי התורה, אסור. אז ממילא אין ראיה מיעקב ועשיו שדין כזה הוא דין, כי זה היה לפני הדיבור. והשבועה הייתה לרב חד המילטה, שלא יערער, לפי שהיה איש זרוע עד כאן, עד כאן לשונו. אז הוא אומר שהשבועה שם הייתה, אצל יעקב, אל תגיד שהשבועה, שהראיה שהם הביאו מהשבועה של יעקב היא ראיה, כי זה לפני הדיבור, אז למה הם נשבע? למה הוא נשבע? אומר הריבש, לרב חד המילטה, כדי שיקיים את הדברים שהוא אמר, כי עשיו היה איש זרוע, פחד ממנו יעקב, אז הוא אמר, שווה לי, שיהיה לו יותר תוקף לדבר. והם דברינו עצמם, שמה? שהשבועה לא תופסת לדבר שלא בא לעולם. אלא שהריבש לא התבונן לתת טעם שהוא צריך שבועת עשיו כמו שכתבתי. הוא לא פירש הריבש את הסיבה למה השבועה הייתה צריכה לדברים הרוחניים כמו שאני פירשתי, אומר אור החיים הקדוש, אז הוא אמר שזה רב חד המילטה כדי לחזק את הקניין. לחזק את הקניין כי הוא היה איש זרוע. אבל בעיקרון מה רואים בריבש? רואים בריבש הוא סובר כמו אור החיים הקדוש שדבר שהשבועה לא עוזרת לעניין של לא בא לעולם. דבר שלא בא לעולם. וזה צריך את הדין של כיום, ואת השבועה, או שזה לרב חד המילטה, כמו שרבי השומר, אבל אור החיים נותן לזה טעם יותר חזק, הוא אומר כזה כדי לקיים את המעלות הרוחניות שיש במכירה הזאת של הבכורה. אבל למה זה כתוב כיום, לא צריך לראות כיום? כאילו, כעשיו, או זה, זה כמו כיום שהוא עני? זה הכוונה? כדין היום. כיום, כמו דין היום. מה שיעלה במצוותי היום, זה תופס, אם זה כדי חייב, זה דין, זה נקרא דין כיום, כן? כן, אם זה כיום, אז זה מסביר יותר את רש"י. כמו יותר דומה לרש"י, נכון, נכון, נכון. ורש"י, זה לא רש"י אף פעם, כן? רש"י מביא חז"לים, רש"י מביא... הוא לא יותר פשט, כן? רש"י לא פלפל, או חיים יש לו את המקום, את הזמן, להסביר את כל הדברים. רש"י מביא פשוטו של מקרא, אנשים הפשוטים,
כמו שלומדים בבית ספר, שכל אחד יוכל להבין את הפשט ממש. אור החיים פה מגלה לנו את כל העומק שיש בדברים. כן? זה לא היה, יעקב ועשיו זה לא היה אנשים פשוטים, זה לא יעקב בא והוא היה עייף, מכר לו כמו שתי ילדים שהוא טעה וכולי היה בני 60 פה. המכירה היה בן 60? זה היה הרבה לפני. 60? כן? בן 60, כן. כן, קרה כמו אדום, וכתוב בפירוש. ועשיו בן 60, ויצחק. יצחק בן 60, כשהוא נולד, כשהוא הוליד את אותם, והם עשו את המכירה, הם לא היו בן 60, נראה לי, לא? הרבה לפני. נראה לי, לא יודע. בלילד, לא, סליחה, בלילד אותם. אדום, בן בוקר טוב צריך להתייחס. נכון, לא, לא, קשור, לא היו 60, הם היו יותר מ-60. מה הייתה משישים? יותר משישים. תכף נראה. נראה שהוא בורח, ישר אחרי זה הוא בורח. הוא בורח, ושגיד אם אני לא טועה, בגיל 64 שם החשבון. שאברהם... 84, 64, צריך לעשות את החשבון. רש"י, אני אגיד, אני לא זוכר בעל פה. אבל היו אנשים כבר עם זקן לבן, מה שנקרא. עם הרבה ניסיון חיים, זה לא היה מסכירה של ילדים הנערים התרוצצו בקרבה וישר אחרי זה מכירה, אנחנו חושבים שהם היו בני 13 או 12 או 5. זה היה קרה בפטירתו של אברהם, לא? זה היה ביום, פטירתו של אברהם, יום פטירתו של אברהם. 13, נולדו בגיל 60. נו. יצחק היה בן 60. אה? כן. שיצחק היה בן 60, שעשיו היה בן 60. שיצחק היה בן 60, סליחה. נו, יצחק היה בן 60. מתי נפטר אברהם? 175. בן כמה היה עכשיו? אברהם כשהוא הוליד יצחק? 100. 160. איך? 100! הוליד את יצחק ב-100. כן. אה? כן. זאת אומרת, הוא היה בן 160 כשנולדו הילדים. 175 נפטר, הוא היה בן 15. מתי הוליד יצחק ב-100? כן. 160? 15? מה, החשבון פשוט, לא? בגלל. איך הוא גם היה רץ בסד בגיל 60? מי אמר שזה היה בגיל 60? הולך להביא לו את האוכל. זה היה ביום פטירת עשיו. כמה יצחק נפטר? 180. 180. יצחק? 180. 180. כמה שנים יותר מאברהם. נכון. אבל זה לא קשור? לא, מכין כן, אני חושב שזה נכון. 100, אברהם. הוליד יצחק, 60 נולדו. מחשבים את זה פה. 25 נולד. בגיל צעיר כזה, הם עשו את השבועה, ואז הגיע ל... נכון. ככה צריך להגיד. זכר. בגיל 15 הם נשבעו, תפס עד... כן, כשתעשו לי מצפות, לא, מה זה? חייבים על עצמם. בסדר? אז ככה יוצא לנו, בואו נמשיך עוד קצת, או ש... בואו נמשיך עוד טיפה. עד סוף למדבת. וטעם אמרו, היא שוואה לי, ולא הספיק לומר, היא שוואה, והדבר מובן כי לא היא המכירה, למה היא שוואה לי? ברור שלי, למי אתה נשבעה? מתכוון לומר כי שבועה הזאת צריכה להיות על דעתו של יעקב, שזולת זה יכול לבטלה בליבו, ועיקר השבועה צריכה להיות בלב, כדי אמר רבי עקיבא בתורת כהנים, האדם הוא בשבועה, שיהיה פיו וליבו שווים בשעת השבועה, וזה אמר, היא שווה לי, לדעתי, כלומר על דעתי, לא על מה שאתה חושב בלב, אלא על דעתי, אז זה מלא צריכה להיות השבועה על דעתי, כדי שלא תבטל אותה בלב, כי אם זה על דעתי, אז על מה שלי בלב, ולי בלב זה למכור אותה ממש עם כל מה שצריך. גם דקדק לומר לי, כי דווקא הוא, שיכול להתקיים מכר הבכורה בכל חלל אחד, אבל לא לזולת, כי הזולת אינו בן קנייה, אלא דברים שהם המון, אבל דברים שהם ירושה, מעלות מאביהם, כגון העבודה של בית אלוקים בכבוד, אינם באיש נוכרי, ולא כל קמיני למוכרם לזר, אז היא שווה לי, כי דווקא לי, אתה יכול לקיים את השבועה הזאת, ולא לאף אחד אחר, כי זה לא יעזור לאף אחד אחר, אף אחד לא יכול לקחת את זה, כי זה דברים שהם מעלות מאבא, זה עניין של ירושה, אבל אף אחד לא יכול לעבוד בבית המקדש, אלא רק הזרע של אברהם עצמו, אז עם אלה היא שווה לי. וימכור את בכורתו, הצדיקה התורה המכירה שקיימה, שקיימת היא בידו מטעמים שכתבנו, והגם שלא מכר אלא לאונסו, והגם שמכר דבר שווה 100 מנה במנה, וזה לך לשון מעריק, אפילו שזה היה שווה, הבכורה הזאת, כן, אתה קונה עכשיו, לא יודע,
מגדל התאומים, אתה קונה במנת פלאפל. אז תגיד לכאן מה, תגיד למקח טעות, תגיד זה לא שייך, זה שייך דבר כזה. אפילו אף על בכן הכל, התורה הצדיקה את זה ואמרה, וימכור לו את בכורתו, וזה לך לשון מעריק, הוא מביא, חושב משפט. לא, המכירה היא לעצמה היא בסדר, מה השאלה אחרי זה, אם הוא יכול לחזור. כן, כן. אז זהו, זה התורה באה להגיד שהכל בסדר ואי אפשר לחזור לך, למה? וזה לך לשון מעריק, אם מחר בפני דוחקו, וזלזל במכירתו יותר מכדי שהדעת טועה שניכר מבני תוחקו, הוא צריך לזלזל, אינו יכול לחזור בו, וידע הוא מחל עד כאן, אז עם אלה, גם בפסק, גם לפי השולחן ערוך, אם בן אדם מזלזל בדבר יותר מהרגיל, למשל, אם הוא אומר, זה לא אוטו רציני, זה לא אוטו רציני, רוצה למכור את האוטו, זה לא כל כך, זה בסדר, זה לא, עכשיו, לא, מה אני צריך את האוטו הזה, לא יודע משהו, או משהו כזה, יאללה, אני אסע באופניים, יש לי טוס-טוס, אני לא יודע מה. עושה מזלזל ברכב שיש לו ומוכר אותו, אז תלוי. אם זה מזלזל בו יותר מכבר שהדעת נותנת, שהוא צריך בגלל שהוא צריך עכשיו כסף לאונצו, אז אנחנו אומרים שהזלזול הזה מראה שבאמת מחלת על זה, ואתה לא מתכוון. אבל אם אתה סתם ככה אומר, לא, לא, זה לא חשוב לי כל כך, זה בסדר, מזלזל קצת, זה לא נורא. אבל אם זה זלזול כזה, שהוא יותר מכבי שהדעת... פחות, כאילו שהוא נורמלי. מזלזל יותר מכדי שהדעת טועה שניכר מפני דוחקו. רואים שזה זלזול, אז מילא, זה קיים, זה סימן, זה מראה שהוא מחל, אפילו שזה מחיר אחר, וזה נכנע. שלא אחר כך יבוא ויגיד, טוב, אתה קנית את זה במחיר זול, כן, זה לא אותו. כן. זאת אומרת שהתנאי הוא שחייב לדעת את ערך הבכור. מה צורך? שידע את ערך הבכורה שהייתה לו, ויזלזל. כן, ברור. מעתה, אומר אורח חיים מסיים, הגם שמחר דבר מופלג הערך בלגימה אחת של נזיד ממכרו מחר, כמו שגילה הוא דעתו, ואומרו, הנה הוא הולך למות, אין לך דוחק גדול מזה, אונס, אור בעד אור וכל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. והנה זולת המצאה זו לא היה מציאות ליעקב לזכות בבחורה מיד עשיו. ועל עשיו אמר הנביא, עוונותיו ילכדנו את הרשע, שבסיבת אבונותיו שעשה בו ביום, כאומר רמזל, כברק, אומרו, בפירוש אומרו והוא עייף, זה היה הסיבה להוציא ממנו הבכורה, ותעמוד לה ביד הראוי לה, אז אנחנו אומרים שהוא עשה 5 עבירות באותו יום, ואנה רמור עשה, ורצח, וגילו הריות, שמה עוד עשה באותו יום? לא זוכר כבר מה כתוב, בראשית רבה, גזל. אז כל העוונות האלה שהוא עשה, זה גרם לו שיקחו ממנו את הבכורה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.